סיוון פישלר. אם הסרט עולה מישראל, זוהי סיוון פישלר, בת ה-15 מהפועל פתח תקווה, תלמידת חטיבת ביניים. תרגיל קשה עם הסרט, הוא ארוך, 6 מטרים, ואחת הסכנות הגדולות, בעצם שתי סכנות, או שהוא יברח, או שהוא יסתבך סביב הגוף, סביב חלקים מהגוף, ואז זה עלול להיות מאוד לא נעים. של המכשיר. עד עכשיו התרגיל בסדר? התרגיל נקי, היא מבצעת אותו בביטחון, למרות שהיא מתעמלת צעירה עדיין, וכל עתידה עוד לפניה. כל המדינות הבחירות היום בישראל הן יוצאות מדינות חבר העמים, ואין ספק שהן קידמו את הענף הזה מאוד בישראל מאז העלייה. דאבל שני וישר קפיצה, אלמנט קשה. סיוון מדורגת במקום ה-50. לאחר 2 מכשירים, להזכירכם, זה התרגיל השלישי שלה. תרגיל יפה, ביצע אותו בביטחון, למרות גילה הצעיר. אנחנו רואים פה את זריקת ההחזרה, שהיא אחת הדרישות בתרגיל. מבוצעת תוך כדי תנועות ריקוד בהתאם למוזיקה. שימו לב לציורים שהיא מבצעת עם הסרט, זה חלק מהדרישות. ובסוף, אלמנט של סיכון, 2 גלגולים ותפיסה נקייה.